3 דקות? אבל תביא אותו, נראה מה יהיה. הם קבעו בשעה 2 בצהריים, מתחת לבית של הרב. הרב כבר ב1:45 חיכה, שלא יהיה בלבולים, שלא יגיד, הייתי, לא היית. 1:45 הוא מחכה. 2:00. הגיעה מכונית שחורה כזאת, חלונות כהים, אור כחול באוטו, גלגלי מגנזיום, שלהבות בצדדים, 2 גזזים, משהו, בחר הזמן. הוא מגיע ליד הרב, מוריד את החלום, מוציא אחד עם קוק כזה את הראש, אתה הרב? יאללה, אני הרב. פותח את הדלת, יוצא לו איזה אחד, מה זה עם גופייה ככה? כולו בפוזה. למה הכתפה נשמתות האלה לאחור? עמוד נורמלי, חכם, עמוד מחשב, מה קרה? לא, הוא בפוזה. הוא בא לרב, אומר לו, אתה הרב? כולו כתובות קעקע, עגילים, הוא קוראת לפה. אומר לו, אתה הרב? הרב אומר לו, כן, אני. עושה לרב ככה, עם השעון. יש לך 3 דקות, זוז! אפילו את הסופר. עכשיו הרב לא יודע מה להגיד לו. באמת, מה תגיד לבן אדם ב3 דקות? בוא נראה אותך, נתן לנו פה 3 דקות, תמצאת מה שאפשר. הרב, באותו רגע, לא פעלתי נכון, הוא אמר, ככה חשבתי. אבל אמרתי, אני מכניס בו באבי אביב עכשיו. הם הארצים האלה, הם אוהבים שצריך אותו בקשיחות. לא, תן לי בפנים, אתה בטח של סיפורים, ליטופים, עכשיו אותך, אין, תן לי בפנים. אז הרב קיבל הערה ממאום, הוא אמר, הראש שלו התחיל לשחק כמה כמו כלבים מכוניות. הראש שלו התחיל להסתכל, אמר לו, בוא'נה! תגיד לי! עדיין יוצא מה זה בך? אמר לו, כן! בחורות עניינים, אה? כן! שבת, ים עניינים! כן! אמר לו, הרב יופי! אתה אחרי 120 שנה תעלה לשמיים יתפסו אותך בגיהנום בקוקו שלך, יסובבו אותך, יתקעו אותך, ינשלו אותך, יתנגדו אותך, יעברו אותך! ההוא מסביר לו שוב בישול ב3 דקות, יתקנו אותך, יעברו אותך, העיניים פיסטת, תגבות ככה, השיניים יעברו לך! 3 דקות עושה לו שוב בישול מלאכה וקרמיקה. אחרי 3 דקות השעון מתעצבן. הרב אומר, אני סיימתי, כל טוב. הבחור ככה. פתאום הבחור קולט, מה נפל עליו? הכתפיים אחורנית. בא לרב, בוא'נה! אמר, מי אתה? בוא, פותח, בוא! אני אוכל 10 כמה ארוחת בוקר, מה זה ההפחדות האלה? אמרו לי, אתה רב נחמד, תיקחו, קוקי, מה זה דברים האלה? אמר לו, הרב, תראה, אם היית נותן לי שעה-שעתיים, בלי נדר, יכול, סיפורי, מה שזה, נתת לי 3 דקות. אמרת, אם תחת התמצית, עכשיו נתן מה. הבחור נכנס לאוטו, מה זה הגיל טרפור עם הגלגלים? השאיר את הרב באבק. הרב אמר, אני אגיד לך את האמת, היה לי קצת נקיפות מצפון. תשמעו, מה עשיתי? מה עשיתי? כאילו לא ככה מקרבים. זה לא דרך, זה לא דרך. קצת נבוא, בדור שלנו חיבוקים, נשיקות, כאילו מקייה, וזה, בוא לרקוד, נס. זה כאילו זה נחמדים. לא ככה עושים! אבל הרב אמר ככה, היה לי מרוב, זה מה שהיה. אחרי 2 שעתיים, אח של הבחור הזה מתקשר. כבוד הרב, אתה נורמלי? מה עשית לאח שלי? איך הפחדת אותו? למה? הרב אמר, תראה, בינינו, כל מה שאני אמרתי לך, אח שלך עוד יחזור בתשובה. דבר איתי עוד כמה שנים. כך הוא אמר, לא ממש האמנתי לזה, אבל כך אמרתי להשקיע את המצפון של אח שלי. רבותיי היקרים, תבינו טוב. חלפו להם 3 שנים. סמינר יש בכל העולם. בכל העולם. היה סמינר בתאילנד.
הרב נשלח כאחד מאנשי הצוות, ועברו חלפו להם 3 שנים. אנשים נכנסים, כל מיני טיילים באזור תאילנד נכנסים לסמינר, 4 ימים של סמינר. אנשים נכנסים אחד אחרי השני. אחד מהמשתתפים האלה, מי היה? זה עם הקוקו בשרפן. ההוא הזכיר לסמינר. עכשיו הוא לא מזהה את הרב, למה? כי כל הדוסים נראים אותו דבר, פינגווינים, זקן ומשקפיים. פחות או יותר כולם אותו סטייל. אז הם נראים מאוד טובים, כמו... הבחור השתתף בכל ההרצאות, בכל השיעורים. סוף הסמינר, יש דבר שנקרא סימפוזיון. אנשים עולים על הבימה, אומרים מה הם חוו, מה הם מקבלים על עצמם. הבחור עולה לבימה. חבר'ה, אני גיליתי פה את האמת. וואו! יודעים מה? אם אתם איתי, אני לוקח על זה תפילין. וואו! יודעים מה? גם פיזית. וואו! יודעים מה? אם אתם איתי באמת, אני חוזר לארץ מהישיבה. טוב, הרב בתוך המנחה אומר לו, רק רצינו לשאול לך שאלה אחת, אם כבודו יסכים לומר לנו, איפה התחיל אצלו הניצוץ? הניצוץ שבניצוצות. מתי זה התחיל? הבחור אומר להעריך את האמת. לפני 3 שנים הייתי בארץ, אהבתי, הפגישתי עם איזה רב, הוא קצת הפחיד אותי. מאז שבאתי לעשות עבירה, הייתי רואה את הפנים שלו. לא היה עושה לי אחרי שמה עבירה. אמרתי לפחות אני לא נדע מעבירות. לפחות עולם הבא שיהיה לי. אמר הרב, אולי אתה זוכר את הרב הזה? אמר לא, לא כך. אמר לו, רב חבל, תסתכל עליי. תתפס אותה, הם נפלו, התחבקו שם אחד על השני, רק זו הדור הבוקר. אבל שאנחנו נפנים את הדבר הזה, שלא משנה מה יהיה, בשום פנים ואופן, אל תתייאשו. תחזיקו מעמד, אבל קחו אתכם בידיים. אני אומר את זה לעצמנו. בואו ניקח אתכם בידיים. בואו נשתדל. נשתדל יותר להתחזק. באמת זה אהבה. לבוא פה לכולל, ללמוד פה, לבוא לתפילות במניין. אישה יקרה, תבקשים בעלך, שילך. תפילת מלך דיסקין, תארגנו פה שיעורי לבנות. בואו נעזור לעצמנו. אנחנו לבד רואים כמה זה קשה לשרוד. כמה זה קשה לשרוד. זה לא צחוק, זה לא פשוט. יש לנו עליות וירידות. באמת מההסתחפות יכולה להיות ברגע. אבל אני רואה הרבה אנשים, כמו שהרב אמר כאן לפני כן. אני מכיר גם הרבה מאוד אנשים. ואני נהנה לראות את זה על פני תקופה. אני לפני בערך איזה חצי שנה, אחת ההרצאות שניגש אליי בחור דתי. אמר לי, דתי כזה, דתי לפי דתי כזה. הוא אומר לי, תדע